תחתית, זה נקרא קו היובל. ברכבת תחתית אני ממליצה לכם מאוד, עד יום שלישי, עד מתי אתם כאן? אוקיי, יום שלישי בשעה 9:30 בערב יש שביתה של underground, שביתה של הרכבת. אז תעשו את כל הנסיעות שלכם ביום שני וביום שלישי. תסתכלו עכשיו למעלה, הנה כל זה בתי הפרלמנט. פה זה הפרלמנט. אולי בפעם הבאה, אני עכשיו עוברת קורס בפרלמנט, אני מקווה, יש לי מבחן גדול מחר, אני מקווה שאני אעבור את המבחן, אני אוכל לקחת קבוצות מישראל, כן? דרך כל בנייני הפרלמנט. אז אפשר להסביר לכם איך זה מגיע להיות חוק, איפה ניכנס לכל המקומות. So from here we'll go up Whitehall, Trafalgar Square, and straight to Covent Garden, please Peter. ותסתכלו גם על הפסלים, תסתכלו על הפסל של נלסון מנדלה, תסתכלו כאן ימינה, הפסל הנמוך, כאן ימינה, הפסל באמצע, לא הראשון, הגדול, השני זה של בנג'מין דיזרעלי. הנה תסתכלו עליו, עם השכמיה כאן, כן, עם הגב אלינו. הוא היה יהודי, ובגיל 12